הרבה פעמים בחיים המשבר הכי גדול שלנו הוא יכול להתגלות כעבור כמה זמן כהזדמנות הכי גדולה. אני קולעת צלים ואני קולעת בעיקר הריסות תינוק, כמו שקלעו המון המון שנים, מאות ואלפי שנים אחורה. רוב האנשים לא יודעים, אבל הקליעה, בעצם העדויות המוקדמות ביותר לקליעה, נמצאו פה אצלנו. לפני שנה, פחות משנה, מצאו במדבר יהודה את הסל העתיק בעולם, סל בין 10,500 שנה. היא למעשה המלאכה העתיקה בעולם. אני קולעת את ההריסות בעבודת יד מענפים של עץ ערבה. אני משתמשת בטכניקת קליעה עתיקת יומין, שבעצם לא השתנתה מאות ואלפי שנים. ההריסה קלועה רק מחומרים טבעיים, ההריסה היא בעצם אקולוגית, הכל זה בשתי ידיים וכלים כמעט פרימיטיביים, סכין, מזמרה. ההריסה בנויה בצורה אובלית, מעגלית, שמדמה הרחם בעצם. התינוק הוא 9 חודשים בתוך עיגול, ואז הוא נולד, ואני לא מרבעת אותו. אני מחזירה אותו לאותו מקום עגול ועוטף ומקרבל, שככה נותן לו איזו תחושה שהוא מוגן. עבדתי כעיתונאית עד שנת 2008, עם הקריסה הגדולה של הפרינט. מצאתי את עצמי עם תינוקת בת 3 חודשים ובלי עבודה. וזו הייתה בעלה מאוד, מאוד גדולה להיות במצב החדש הזה מכל הכיוונים. ובעצם העסק נולד מתוך חוסר ברירה. קצת לפני שהתינוקת נולדה, אז במסגרת התחביב שלי, קלעתי להריסה. לא רציתי שהיא תישן בהריסות סורגים האלה, ואני זוכרת שהופתעתי. כאילו, אני עובדת על זה, אני קולעת, אתה לוקח ענפים, ונהיה לך קסם. והתינוקת שלי ישנה בזה, והיא ישנה נהדר, וזה היה כזה נוח. כשהיא גדלה, כבר באיזשהו שלב ההריסה הייתה קטנה לה, אז קלעתי לה עוד אחת גדולה יותר. ולא ידעתי מה לעשות עם שתי הריסות בבית, אז את ההריסה הראשונה פרסמתי ביד 2. עוד באותו היום הגיעו אנשים וקנו אותה. התפעלו ונורא שמחו וסיפרו לי כמה זמן הם מחפשים משהו כזה, וכאילו השמחה שלהם על הדבר הזה שהם מצאו את זה, זה היה מדהים, יותר מהעניין הזה של המחירה. ולקח לי כמה שנים להבין שבעצם התחביב הזה יצא מכלל שליטה והפך לעסק. העסק קיים כבר מרגע שהבת שלי נולדה, כבר 12 שנה. ההכנה של ההריסה זה תהליך מאוד מאוד ממושך והוא מורכב. רואים הריסה, אבל זה בעצם מוצר שמורכב מהמון המון המון מוצרים קטנים בתוכו שמתחברים לדבר אחד. יש מגדלים באירופה של ערבה שאני קונה מהם זנים מסוימים. זה לא קש, זה לא רטן, זה ערבה. זה משפחה, השם הבוטני שלה זה סליקס. משהו ייחודי לערבה, היא גמישה ויחד עם זה מאוד מאוד חזקה. הערבה מגיעה באורחים שונים, באובעים שונים. אני ממיינת אותה לפי אובעים, כי לכל אוב יש את התפקיד שלו. אני משרה את הענפים במים במשך כמה שעות. כשענפים מתרככים, אז אפשר להתחיל לקלוע. הטכניקה הזו של הקליעה, אשתי והערב, יש ניצבים, והערב מתערבב בהם בשתי, ככה לאורך כל היקף ההריסה, לפי הגובה, כמה קומות. העבודה של הקליעה היא בעצם בהגדרה שלה, היא עבודה שהיא חוזרת על עצמה, ובעצם יש לי מדיטציה יומיומית. יש בזה משהו מאוד מאוד מרגיע, אתה נכנס לריתמוס. כשהריסה מוכנה, היא קלועה, אני משרה אותה שוב במים, כי הענפים הניצבים כבר התייבשו, כדי לקלוע את הסיומת שלה. ואז מתחילה עוד עבודה, אז אני תופרת את המגנים, ואז שוב יש קילה להריסה, והיא תלויה על מוט פליז, מכופפת את הפליז. תחתית ההריסה עשויה מעץ, והניצבים של ההריסה בעצם מחוברים בכליה לבסיס העץ, וסביב זה נקלט ההריסה. אחרי
חלק ניכר מהעסק שלי זה הריסות להשכרה. זה הריסות שקלטתי אותן פעם אחת, ובעצם נשים מזכירות את זה, תקופה, 3, 4, 5, כמה שזה. זה עוד יותר אקולוגי, כי בעצם המוצר נעשה פעם אחת, הושקעה בו העבודה, והוא ממשיך ומשמש שוב ושוב עוד ועוד תינוקות. אני עושה את זה בפול טיים פלוס. זה הפרנסה שלי, זאת העבודה שלי, זה העסק שלי. הרבה פעמים כשנולד תינוק, אז הילד שכבר יש, הוא קצת מקנה, ואם זה ילדה, אז הרבה פעמים עוד יותר. אז עשיתי גם לה עגלת בובה הזאת שאני קולעת, שהיא בעצם מאוד דומה להריסה במבנה, בחומרים בוודאי. הרעיון באמת שלייצר מוצר שהוא על זמני, איכותי, מאוד טבעי, ושעובר במשפחה שהוא מין מסורת שאת יולדת ואת מעבירה אותה אחר כך לאחותך ולגיסתך ולחברה, מתוך מחשבה שאחר כך גם התינוקת שלך שנולדה עכשיו גם היא תוכל להלין בה בבוא העת את הדור הבא.